شمشم في الكوبيات تغاد اني حوزيرا بميتا
זוכר אותו מענטז, אני יושב בבית שלי ונגיב חומוס ומפנטז, פה קוראים לי עבד, עובד הניקיון של המשרד, וואלה אני חוזר הביתה וחושב על יוגב, עושה ביד שיוגב חושב על המזכירה איך היא מענטזת, אני חושב על המזכירה וואלה על עבד עם פנטזת המזכירה בטח אני לא זוכר את האפלוי, אין לי את זה.
להיכנס? מה, איפה להיכנס? סתם, פרי סטייל? סתם? תפסיק את המוזיקה! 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 תפסיק! MC מאפן כאן! MC מאפן כאן! בלב העניין! בוא בקור!